חנה סנש נולדה ב-17 ביולי בבודפשט שבהונגריה למשפחת משכילים. אביה היה סופר ילדים ומחבר מחזות. הוא נפטר כשהייתה בת 6. הייתה תלמידה מצטיינת, נהגה לנגן בפסנתר ועסקה בפעילויות חברתיות, תרבותיות וספורטיביות. הגיעה ממשפחה מתבוללת, ולנוכח האנטישמיות בהונגריה נעשתה ציונית נלהבת. בשנת 1939 עלתה לארץ, למדה שנתיים בבית הספר החקלאי לבנות של חנה מייזל שוחט בנהלל. הצטרפה לקבוצת צעירים שהקימה את שדות ים. בתקופה זו אף הדריכה בכן קריאת חיים של הנוער העובד והלומד. הייתה לוחמת מצנחני היישוב. הועמדה לדין בבית דין צבאי הונגרי באשמת ריגול בגידה במולדת והוצאה להורג. אבל רגע, קצת רקע היסטורי להבנת הפעולה הנועזת של הצנחנים בעורף האויב, בלב התופת. עליית הנאצים לשלטון הייתה על רקע של שפל כלכלי בגרמניה ושלטון חלש, רפובליקת ויימאר. הנאצים עשו את דרכם בהדרגה ובכוח בדרכים דמוקרטיות, החל מ-1928 ועד סוף ינואר 1933, כשהיטלר הפך לקנצלר ולשליט הכל יכול של גרמניה. עם עליית הנאצים לשלטון, כך עלתה העוינות וההתנכלות שהלכה והתעצמה כלפי היהודים. מה שהתחיל בנידוי, שוד וביזה, המשיך בהשפלה, מכות ורצח בעידוד הממשל. 1936, גרמניה פולשת לחבל הריין הגובל בצרפת ומפרה את חוזה ורסאי. 1938, היטלר מספח את אוסטריה, מקים את ציר הרשע עם מוסליני הפשיסט האיטלקי, ויחד הם מסייעים לפרנקו להשתלט על ספרד, קוראת גם ברית עם יפן. ב-1 בספטמבר 1939, היטלר פולש וכובש את פולין, אחר כך יוגוסלביה, צ'כוסלובקיה, רומניה, הונגריה, צרפת וחלק מרוסיה והולנד. מעט מדינות נותרו ליטרליות, כמו שווייץ ושוודיה. המלחמה הסתיימה ב-8 במאי 1945. החל מ-1939 מגיעות שמועות לארץ ישראל על המתרחש באירופה. אך רק ב-1942 הידיעות הן חזקות וברורות. היישוב היהודי מחליט לפעול. גייסו יהודים, יחידים וקבוצות ללחימה בנאצים במסגרת הצבא הבריטי. חיל, חטיבה יהודית לוחמת, יחידה צבאית במסגרת הצבא הבריטי שפעלה בצפון איטליה, סייעו לניצולי השואה במחנות העקורים, עודדו אותם ועזרו בהעלאתם לארץ. היה שיתוף פעולה עם גורמי ביון בריטי ואמריקאי. 1943, צנחני היישוב פעלו מאחורי קווי האויב לריגול לטובת צבאות בעלות הברית. 33 איש הוצנחו, כ5 הצליחו להסתנן למדינות היעד המקוריות, אך יותר מכל, שליחותם הולידה מיתוס סמל למעורבות היישוב ליהדות אירופה. חלק מן הצנחנים פעלו ביערות וסייעו לפרטיזנים, וחלקם הפכו לשגרירים מטעם הציונות. קרוב למחצית הצנחנים נפלו בשבי, ו7 מהם הוצאו להורג. 7 הצנחנים שהוצאו להורג: צבי בן יעקב, אבא ברדיצ'ב, פרץ גולדשטיין, חנה סנש, אנצו חיים סירני, חביבה רייך ורפאל רייס. עד כאן תוארו המאורעות שהובילו לפעילותה של חנה סנש ועמיתיה. חיי האישיים של חנה מתוארים ביומן שהותירה אחריה. הקטעים מתארים באופן נאמן למקור את אופייה ואת לבטיה. ב-11 ביולי. מהיום אכתוב ביומני רק עברית. הייתי צריכה להתחיל פעם ואני חושבת שמעכשיו כבר ילך. באוקטובר 38 כותבת בהונגרית. אינני זוכרת אם סיפרתי שאני ציונית. אני ציונית ואני מרגישה עכשיו שיהודייה אנוכי בעלת הכרה ובכל מאודי. אני מתגאה ביהדותי ומטרתי לעלות לארץ ישראל ולהשתתף בבניינה. בספטמבר 39 מגיעה לנהלל וכותבת את מילותיה הראשונות בארץ העברית. היום עליי לכתוב שוב הונגרית. כה רבים הם הרעיונות המתרוצצים במוחי, עד כי שפתי העברית דלה מהביעם. את העבודה הקשה שלמדה בבית הספר החקלאי מתארת ביומנה גם בעברית וגם בהונגרית. ברפת כותבת בעברית. מספרת על אהבתה את העבודות, את החיים השקטים, סביבתה ולימודיה. במכבסה, במטבח, כותבת בהונגרית, ומספרת על הערעורים שלה על מעשיה,
חושבת האם שגתה. חנה מתארת ביומנה קבלת גלויה, במופיע נשף שנערך בבודפסט. בחנה את ידיה הפצועות מעבודה קשה וטעתה. האם לא הייתה זאת רומנטיקה טיפשית לעזוב את החיים הקלים ולבחור בחיים של פועלת? אחרי שנה בנהלל מתחילה להיעלם ההונגרית מיומנה של חנה, ונראה כי התאקלמה. החוסר הידיעות מאירופה מטריד אותה. מתגעגעת לגיורא אחיה שנשאר בצרפת, ולאמה שנשארה בהונגריה. יש בי איזו אי שביעות רצון. לפעמים אני מרגישה את עצמי כאין שליח שתפקיד מוטל עליו, ופעמים נדמה לי שכל זה שטותי. מה הטעם למאמציו של היחיד, ולמה דווקא אני? לאחר סיום לימודיה, עלתה אפשרות להצטרף לגרעין של דוברי הונגרית כמוה. אך אנה, אניקו, ביתו של בלה סנש המשורר ההונגרי, רצתה להיות אנונימית, חנה סנש. ויתרה על הרכות ההונגרית המפנקת, והצטרפה לשדות ים, עברית. בשנתיים בהן בילתה עם הגרעין המיתה לכתוב. אני חוששת להגיד את זה, אבל נדמה לי שאין כאן חברה, בייחוד בשבילי. אדישות רבה. חוסר אחריות, חוסר חיי תרבות. שנים הולכות ואני מבזבזת אותם, את עצמי. היום קיבסתי 150 זוגות גרביים. חשבתי שאשתגע. למה אני בכל זאת ממשיכה כאן? רק הנחה אחת שאין למי להשמיע אותה. אם היה אולי למי להשמיע, אפשר שלא הייתי באה בכלל. מי היה מאמין שטרם נשקתי לבחור? טיפשי הדבר. עוד יותר טיפשי שהשאלה מעסיקה אותי הרבה. אינני יכולה לתת את עצמי בחלקים. או הכל או כלום. ולכן כלום. כל הזמן כלום. בבוקר גשום של ינואר 42 כתבה. בחוץ גשם אפור מכביד על נשמה. וגם אם אינו נוגע בי באופן ישיר, אינו נותן את החשק לעשות דבר. קשה להאמין שהגשם האפור הזה ייפסק פעם. וכך הדבר עם המלחמה. היא אינה חודרת אינה נוגעת בנו. אין אנו סובלים ממנה במידה שסובלים עמי אירופה. אך לתאר שיבואו ימים של אביב, של שמש, קשה למדי. ואין חשק לעשות דבר. ויש פחד שהגשם יחדור פנימה. כשעולה המודעות על המלחמה באירופה, עולות תוכניות של שליחת אנשים אל מעבר לקווי האויב, שיהיו בקשר עם יהודים שם. הרעיונות מסתובבים ליד חנה. אפל ים, הפלוגה הימית של הפלמ"ח, מתאמנת בשדות ים. לחנה מגע יומיומי צמוד איתם. חנה מתפוצצת מבפנים. קם בי רעיון פתאומי שאני צריכה לנסוע להונגריה לעזור שם בארגון עליית הנוער, ולהביא גם את אמא. ובמידה וידעתי את האבסורד שברעיון הזה, בכל זאת הוא נראה לי אפשרי והכרחי. הוחלט לגייס לפלמ"ח אנשים הבקיאים בשפה אירופית ותואמים לשאר הצרכים של הבריטים. כך, כמעט 4 שנים אחרי עלייתה חודרת אל שורות הפלמ"ח. זו הנקודה בה מסתיים יומנה. אולי מטעמי סודיות, אך אולי כי הסתיימו ההתלבטויות. קטעים מתוך מכתבה של חנה סנש לאחיה גיורא, יומיים לפני צאתה לפעולה ממנה לא שבה. גיורא יקרי, עליי להסביר לך משהו, להצטדק. עליי להתכונן לאותו רגע בו תעמוד פה, בתוך גבולות הארץ. מצפה לרגע בו ניפגש אחרי 6 שנים, וכשתשאל אייהי, יענוך בקיצור, אין, איננה. אל לך לחשוב שאני רואה כל דבר כוורוד הוא. אמונתי נובעת מתוך תנאים פנימיים, ואינה תוצאה של מציאות קיימת. אני מבחינה היטב בקשיים הפנימיים והחיצוניים כאחד. אך רואה אני גם את הצדדים החיוביים. וכפי שאמרתי, זו הדרך ואחרת אין. האם תבין? האם תאמין שיותר מרצון להרפתקה, יותר מרומנטיקה ילדותית הביאוני עד הלום? האם תבין, תרגיש שלא יכולתי לעשות אחרת, שכך מוכרחה הייתי לעשות?